ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש במדבר. השם עליכם תחיו. אנחנו השבת, בעזרת השם, פרשת שלח. פרשה שעוסקת בשליחת המרגלים לארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך מרגלים, יראו את הארץ, שיראו את טיבה של ארץ ישראל, את מעלתה של ארץ ישראל. ואנחנו לצערנו יודעים שהדברים התנהלו קצת אחרת. משה רבנו אומר להם לראות את מעלתה של הארץ. הם באמת אומרים בהתחלה שטובה הארץ, אבל אחר כך הם אפס, כי אז העם יושב בקרבה. ואנחנו יודעים הגזרה שנגזרה על ישראל בעקבות חטא המרגלים היא הרבה יותר קשה מהגזרה שנגזרה בעקבות חטא העגל. על חטא העגל משה רבנו עולה להר, מתפלל 40 יום ועוד פעם 40 יום, והקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך. ואילו על חטא המרגלים, העונש הוא חמור ביותר, עם ישראל נשאר במדבר 40 שנה, המרגלים וכל אותו הדור במדבר מתים, ורק בניהם זוכים להיכנס לארץ חוץ מכלב ויהושע בן נון. ממש גזירה מאוד קשה, עונש מאוד קשה. חכמינו אומרים שזה בגלל שהם דיברו בגנותה של ארץ ישראל. הרב עליו השלום תמיד היה אומר, מפני מה נשמחה פרשת בעלותך לפרשת שלח, כי בסוף פרשת בעלותך כתוב שמרים מדברת במשה ונענשת, ואומרים חכמנו, רש"י מביא את זה, היה על המרגלים ללמוד מוסר. אתם רואים איזה דבר לא טוב קורה קורה למרים שהיא מדברת בגנותו של משה, היה לכם ללמוד קל וחומר. אז הרב עליו שלום היה אומר, איזה קל וחומר. היא דיברה על משה רבנו. היא דיברה על קדוש ישראל. היא דיברה על גדול הנביאים. נו, אז זה מובן למה היא נענשה. אבל מה הם דיברו? על עצים ואבנים. הם דיברו על ארץ ישראל. אז איזה קל וחומר יש פה? זה הפוך. אם אתה אומר, אם על משה רבנו היא נענשה, כל שכן וכל שכן שיינשו על מי שדיברו על ארץ ישראל. הוא אומר הרב, איזה כל שכן? על משה, זה אדם חשוב, מעלה חשובה, אבל מכאן אתה למד שלדבר על ארץ ישראל זה יותר חמור מאשר לדבר על משה רבנו. ורשעים האלה ראו ולא לקחו מוסר. רשעים האלה, הכוונה למרגלים, ראו ולא לקחו מוסר. אז מה התיקון? התיקון הוא בזה שאנחנו נדבר בשבחה של ארץ ישראל. כך כותב יהודי חשוב, בעל אם הבנים שמחה, הרב טייכטל, השם יקום דמו. הוא כתב בשואה ספר על מעלת ארץ ישראל, והוא אומר, כמו שהמרגלים הלכו ממקום למקום וסיפרו את גנותה של ארץ ישראל, שהיא ארץ אוכלת יושביה וכו', אנחנו עכשיו מדבר בשבחה של ארץ ישראל. וזה תיקון לאותו חטא המרגלים. כי צריך לזכור שחטא המרגלים זה דבר שמלווה אותנו לדורות. כך כתוב, כולנו מכירים, אתם בכיתם בכייה של חינם. אומר הקדוש ברוך הוא, תהיה בכייה לדורות. ומה זה הבכייה לדורות? בכייה לדורות, צריך לזכור, זה גם חורבן בית ראשון ושני שהיה בליל תשעה באב, ואותו לילה שהם בחרו בכייה של חינם. וגם בשואה, חלקים גדולים מהשואה התרחשו דווקא בתשעה באב. כל דברים נוראים היו שם דווקא בתשעה באב. כאילו להבין כמה היה חמור החטא הזה לדורות. 3,000 שנה אחרי חטא המרגלים עוד משלמים את המחיר שלו. והתיקון שלו, אומר הרב טייכטל, זה בזה שאנחנו מספרים את שבחה של ארץ ישראל. אז שבחה של ארץ ישראל יש לה הרבה מעלות, ואחת המעלות שלה, שהם טוענים שהיא ארץ אוכלת יושביה. נכון? ארץ שהיא אוכלת את יושביה. אז המעלה שלה שהיא ארץ החיים.
אבל לפני כל זה, יש עוד דבר שמשה רבנו אומר להם. וריתם את הארץ מאי ואת העם היושב עליה, חזק הוא הרפא, המעט הוא עם רב. הוא קרא לכם את הלשון. והוא עוד אומר להם, תראו אם יש בה עץ עם עין. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. אז על הפסוק, אם יש בה עץ עם עין, אומר רש"י, אם יש בה אדם כשר שיגן עליהם בזכותו. וזה פלא קצת. פשט, משה רבנו אומר, יש בה עץ עם עין, נכון? זה פשט, תסתכל, יש עצים או אין עצים, ארץ עם עצים או ארץ בלי עצים. מה רש"י אומר? אם יש שם אנשים צדיקים, אם יש שם אדם כשר, למה רש"י שבדרך כלל מפרש לפי הפשט, פה מפרש, מוציא את הפירוש מהפשט? שאלה קשה, נכון? משה אומר למרגלים, תראו אם יש בעץ עם עין, והוא אומר, תראו אם יש שם אנשים כשרים, אין שם אנשים כשרים. למה זה? אלא יש פה משהו מופלא. מתי יש עצים בארץ ישראל? כשיש בה אנשים כשרים. וכשאין אנשים כשרים בארץ ישראל, אין, שממו עליה אויביך מיושבים בה. ככה, זה הכלל של ארץ ישראל. מתי יש בה אנשים כשרים? כשהיא ארץ, כשיש בה אנשים כשרים, היא ארץ שיש בה עצים. 1900 שנה שלא היו בה אנשים כשרים, שממו עליה אויביך מיושבים בה. יש כל כך הרבה עדויות, כל כך הרבה תמונות, כל כך הרבה מסמכים של אנשים שמספרים שלכל אורך הגלות הארץ הייתה שוממה. למה? אין בה אדם כשר. ובשעה שבני ישראל חזרו לארץ, השפע נהיה פי כמה וכמה. אז על הדבר הזה יש דבר מעניין שממש אפשר לראות אותו בימינו. שחכמנו אמרו שארץ ישראל נותנת פירייה בעין יפה, הגמרא אומרת אין לך קץ מגולה מזה. זאת אומרת שבשעה שהקדוש ברוך הוא רואה את מעלתנו ואת חשיבותנו, כן, יש אדם כשר, אז במה זה מתבטא? בעץ השדה. וכמו שהפסוק אומר, ואתם הרי ישראל, פיכם תישאו, פיכם תיתנו, לעמי זו כי קרבו לבוא. אז בימינו, המציאות היא ממש פלא גדול. יש היום בארץ ישראל שפע כל כך גדול, שלפי נתוני ה-OECD, כך קוראים לזה, זה המדד הבינלאומי, ישראל נותנת תפוקה לאדמה פי שלוש מהממוצע העולמי. פי שלוש. זאת אומרת, אתה לוקח דונם אדמה, אתה זורע בו מה שאתה זורע בו, ממוצע זה פי שלוש ממה שיש באירופה, באסיה, בכל מקום. פלא גדול. ארץ שהייתה שממה כל כך 2,000 שנה, פתאום היא לא אומרת כמו כולם, שזה גם נס לפני עצמו, אם הייתה הופכת 2,000 שנה, 1,880 שנה ליתר דיוק. כמעט 1,900 שנה הייתה שממה, ופתאום מתהפכת, מניעת כמו כולם. טוב, וואלה, זה פלא גדול, איך זה יכול להיות? אבל לא מתהפכת להיות כמו כולם, היא מתהפכת להיות פי שלוש. פי שלוש. זה מה שאומר משה רבנו למרגלים, אם אתם רואים שיש עצים, זאת אומרת אנשים שמקשרים. אם אתם רואים שאין שם עצים, זאת אומרת האנשים שם לא בסדר. אז דו לכם, אני זוכר כמה פעמים ראיתי את זה, אבל כל אחד גם יכול לראות את זה. כשאתה מסתובב בכל האזורים של המשולש, איפה שיושבים הערבים, אתה מסתובב שם, בצפון השומרון, אין שם עץ אחד. הכל, שאלתי פעם, איך יכול להיות? אמרו לי, את הכל עושים פחמים. לוקחים את כל עץ שיש שם, קורטים אותו ועושים אותו פחמים. ככה. כשישבו פה הטורקים אותו דבר. כל עץ שהיה שם בגליל, חתכו אותו. רק המקומות שהיו קדושים להם לא חתכו. אין אדם כשר, אין עץ.
יש אדם כשר, יש שפע של עצים. ויעשה מדבר כעדן וערבתה כגן השם. מי שהולך היום בנגב, באזורים שבו יושבים יהודים, אתה רואה מטעים של ענבים, של זיתים, בנגב, תגיד, זה בארץ יבשה. זה ממש רואים בחוש איך הקדוש ברוך הוא רואה אותנו כאנשים כשרים. אומר על זה רבי אברהם אזולאי, סבו הגדול של החידה. אומר דבר פלא. הוא אומר, דע לך, כל מי שיושב בארץ ישראל הוא צדיק. וגם אם לעיניים שלך הוא נראה רשע. כן? אל תתבלבל. אם הוא היה רשע, הארץ הייתה מקיאה אותו. אל תתבלבל למה שעיניים שלך רואות. ועמך, כולם צדיקים. לעולם, ירשו ארץ. מי שיורש את ארץ ישראל, מי שזוכה לגור בארץ ישראל, מי שזוכה לשלוט בארץ ישראל, הוא בחינת צדיק. ואף אם לעיניים הוא נראה רשע, אל תתבלבל, הוא צדיק. כך הוא כותב, פלא גדול. אני אומר את הדברים האלה, כי עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה שיש הרבה יהודים בגלות שסבלו מאוד קשה. סובלים מאוד קשה. והרבה מהם מתלבטים בשאלה האם לעלות לארץ ישראל או לא לעלות לארץ ישראל. אז אני רוצה לבקש מכל מי ששומע את השיעור הזה, שישלח אותו לאיזה קרוב משפחה שלו, שנמצא בחוץ לארץ. שאם יש לו ספק, תשמע בשיעור הזה את מעלתיו אל ארץ ישראל, ואולי תכריע לעלות. היה שווה. אז אל תשכחו, אתם פה ואתם שבבית, כל מי ששומע את השיעור הזה, קחו אותו, תשלחו אותו למשפחה שלכם, מי שמתלבט אם לעלות או לא לעלות, כי באמת המציאות של היהודים בחוץ לארץ עכשיו, בקורונה, היא נוראה. יהודים, דיברתי עם איזה רב בארצות הברית, אומר לי, לא היה רגע, לא היה יום שלא שמענו על איזה מישהו שנפטר מהקהילה. הוא אומר, אין בית אשר אין שם. לצערנו, הוא אומר, זה לא יאומן. המקום שיש בו הכי הרבה יהודים בעולם, שזה ניו יורק, זה המקום שהמכה פגעה הכי קשה. הכי קשה. אומרים שבממוצע מספר היהודים שנפטרו בעולם, ביחס לישראל הוא פי 20 בערך. פי 20. זה לא יאומן הדבר הזה, פי 20. כי ארץ ישראל היא ארץ החיים. אתהלך לפני השם בארצות החיים. זה ארץ ישראל. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. יש פה בארץ הזאת הגנה. אגב, גם מול הגויים זה ככה. מי שמסתכל על מה שקורה בארץ ישראל לעומת מה שקורה בארצות אחרות, לא נתפס בכלל. לא נתפס. מדינות חשובות, לא נגיד ארצות הברית, אנגליה, צרפת, איטליה, ספרד, שוודיה, כל המקומות האלה. המספר של הנפגעים שם ביחס לארץ ישראל הוא בערך פי 20. אתה אומר, מה קרה? מה קרה? יש פה פשוט ארץ אשר עיני השם הלוקח עליו, וצריך לומר את זה. זה ארץ החיים, זה ארצות החיים. אני אומר את הדברים האלה, זה חשוב לומר, חשוב לשמוע. מי שחפץ חיים צריך לבוא לארץ ישראל. אני רוצה לומר לכם איזה דבר מופלא, אבל דבר חשוב, דבר חשוב. על המושג הזה, תלך לפני השם בארצות החיים, תסלחו לי שאני מביא ראיה מברק אובמה, כן? אבל לפעמים כדאי להביא דווקא ממנו. הוא כתב באיזה מקום, לפני 5 שנים זה היה, מה שקוראים צייץ בטוויטר. אבל הוא כתב, דבר שהוא כותב, נשיא ארצות הברית כותב, אז כולם קוראים אותו. הוא אומר, אני לא מבין למה אנשים בארצות הברית פוגעים אחד בשני בצורה כל כך קשה. יש נתונים של הבנק הבינלאומי שעשה נתונים ובדק. באיזה מקום נפגעים אנשים יותר אחד מהשני?
יש איזה מדד, לוקחים מדד למאה אלף, כן? כמה אנשים נפגעים יותר? אז הוא כותב שם שהסכנה לחיות בארצות הברית היא פי 33 מהסכנה לחיות בישראל. אני אומר את זה כי פעם אני זוכר שהרבי מסתמר אמר אחרי הפיגוע שהיה מהשלושה נערים, אז הוא אמר, אלה שגרים בארץ ישראל לא חסים על חיי ילדיהם? בואו לניו יורק, פה בטוח, בארץ ישראל מסוכן. כתב לו הרב אבינר את התואר חביבי, יותר מסוכן בניו יורק. והנתונים שהוא אומר זה, הוא כתב פי 33, כנראה הכוונה בניו יורק יותר מסוכן פי 33 מאשר בישראל, בשאר ארצות הברית זה פי 3.6. מי שחפץ חיים צריך לבוא לארץ ישראל. זה הנתונים. אתהלך לפני השם בארצות החיים, מי שחפץ בחיים צריך לעלות לארץ ישראל. זה המצב. זה המציאות. וזה דבר ממש מופלא. הדבר הזה צריך לומר אותו לכל אחד. כל אחד. אתה נמצא באיזשהו מקום בחוץ לארץ, אתה חושב שפה בחוץ לארץ יותר טוב? אז זה טעות. זה טעות של המרגלים. המרגלים חשבו שארץ ישראל היא ארץ אוכלית יושביה. שבארץ ישראל יותר מסוכן. אבל הם לא הבינו שזה בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא רוצה לגרש את האומות מכאן. אז הוא ממית אותם. אז ארץ אוכלת אויביה, לא אוכלת יושביה. ארץ שאויביכם היושבים בה. אז הכנענים שכבר זהו, שר צילה מעליהם, נגמר זמנם בארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא דואג שהם יחלו. במקום לראות את כמה טוב השם וכמה השם אוהב אותנו וכמה השם שומר עלינו, הם פירשו את זה הפוך. זה חטא המרגלים. אז אנחנו מתקנים את חטא המרגלים, אומרים את האמת, טובה הארץ מאוד מאוד. ובמה טובה הארץ מאוד מאוד? בדיוק בנקודה הזאת, שלא רק שהיא לא אוכלת יושביה, אלא היא מגינה על יושביה. ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. זאת אומרת, עם כל המלחמות שהיו בארץ ישראל, וכל הפיגועים שהיו בארץ ישראל, יותר בטוח בארץ ישראל מאשר בארצות הברית, יותר בטוח בארץ ישראל מאשר בצרפת, יותר בטוח בארץ ישראל יותר מאשר באנגליה, מכל מדינה באירופה, יותר בטוח פה עם כל, עם הכל. יותר בטוח. יותר בטוח מבחינת תאונות דרכים. מספר תאונות דרכים בארץ ישראל הוא בין הנמוכים בעולם. לא יאומן. מספר תאונות דרכים בארץ ישראל. מי שרוצה לחיות, אתה רוצה לחיות, אתה רוצה לשמור על חיי ילדיך, בוא לארץ. בוא לארץ. הרפואה בארץ ישראל היא בין הטובות בעולם. ראינו את זה עכשיו פה בקורונה, שמקומות, בכל מיני מקומות בעולם, היו כאלה שאמרו להם, אתם מעד גיל 65, לא מטפלים בכם בכלל. היו מקומות שאמרו, אין מספיק מכונות הנשמה. היו מקומות שלא היו רופאים לטפל באנשים. פה בארץ? לא היה אחד שהיה צריך מכונות הנשמה ולא קיבל? לא היה אחד. טיפלו בהם במסירות נפש, אפילו החולים הכי מבוגרים. אתהלך לפני השם בארצות החיים, זה לא ארץ אוכלת יושביה, זה ארץ מחיה יושביה. וצריך לומר את זה. זה תיקון חטא המרגלים, לומר את האמת. וזו האמת. זו האמת לאמיתה. ארץ מחיה יושביה. ארץ מחיה יושביה. זה לא יאומן הדבר הזה. לא יאומן. כמה הארץ הזאת מחיה יושביה, וצריך לדעת מה שהמרגלים אמרו, זה קלקול נורא. עד היום משלמים את המחיר שלו. ואם רוצים לתקן את זה, צריך לומר את האמת. ארץ ישראל, דעו לכם, זה אחד הפלאים הגדולים ביותר. התורה אומרת, אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע כל יום, למען ירבו ימיכם, ויבנה בניכם על האדמה שנשבע השם לאבותיכם לתת להם.
אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע, כל פעם שאתם תאמרו את זה בקריאת שמע, תזכרו את מה שאני אומר לכם עכשיו. כל פעם, כל בוקר, כל ערב, שתאמרו את המשפט הזה, תזכרו. לפי הנתונים של ה-OECD, ישראל היא מקום שישי בעולם מבחינת תוחלת חיים. אבל זה לא מדויק. כי כשהם עושים את החשבון, עושים את החשבון של כל התושבים. כל התושבים יש פה 20% ערבים. ואצל הערבים המצב הוא גרוע. לא כל כך שומרים על החיים. לא נוסעים כל כך, לא נזרים. ולכן תוחלת החיים שלהם היא הרבה פחותה מאשר ישראל. אם לוקחים רק את היהודים בארץ ישראל, זה מקום ראשון בעולם. זאת אומרת, הפסוק הזה מתקיים מתוך 193 מדינות, המדינה שיש בה הכי הרבה חיים זה ארץ ישראל. טעו המרגלים. טעו המרגלים שאמרו ארץ אוכלת יושביה. טעו לגמרי. זאת ארץ מחיה בניה. נכון? היא אוכלת את האויבים. אוכלת את האויבים. כך אנחנו אומרים את זה גם במזמור של, שהוקרים את זה בשבועות, כן? שהקדוש ברוך הוא אך סוררים שכנו בת שכיחה. אלה שסוררים, הם ראו את ארץ ישראל שהיא שכיחה. אבל הבנים של ארץ ישראל, גשם נדבות, אני אפילו אלוהים. נחלתך ונלאה אתה כוננת. זאת אומרת, עם ישראל, בארץ ישראל מתחזק, מתעצם, ואויבינו פלילים. אז לכן, חשוב מאוד, חשוב מאוד לומר את האמת. האמת היא מאוד חשובה. המציאות של עם ישראל בארץ ישראל זאת מציאות של חיים. לא ארץ יכולת יושביה, ארץ מחיה יושביה. גם, יש עוד דבר שמאוד צריך לזכור אותו, שהוא מאוד חשוב. אנחנו יודעים תמיד שארץ ישראל זאת ארץ שיש לה מעלה גדולה, והמעלה של ארץ ישראל זו מעלה של, איך אומרים, אווירה דארץ ישראל מחכים. נכון? אומרים לאחינו שבגלות, אתם רוצים ילדים חכמים? בואו לארץ ישראל. כשחכמנו אמרו, אווירה דארץ ישראל מחכים, ידעו מה הם אומרים. בפועל, מדינת ישראל נחשבת בין כל העולם כולו, המדינה שיש בה הכי הרבה מקבלי פרס נובל ביחס לאוכלוסייה. הכי הרבה. היהודים בעולם זה הכי הרבה. עם ישראל מתוך כל האומות, מתוך 193 מדינות, הכי הרבה חכמים צומחים פה. יושב לו יהודי בחוץ לארץ. אתה רוצה שהילדים שלך יהיו חכמים? גם אם לא יקבל פרס נובל. ילמד תוספות, ילמד רש"י, ילמד ריטב"א, רשב"א, ילמד הלכה, שולחן ערוך, יהיה הכי חכם. למה לך לשבת בחוץ לארץ? בוא לארץ ישראל. תראה את עם ישראל חכם. כדאי לך. כדאי לך. ארץ שהיא מחכימה את יושביה. הדבר הזה הוא מאוד חשוב, מאוד חשוב שאנחנו נזכור את המעלות שיש לארץ ישראל, מאוד חשובות ביותר, אנחנו צריכים להזכיר אותם לכל אויבינו. יש עוד מעלות מאוד חשובות בארץ ישראל, זה מאוד רוחניות, כן? אז צריך לדעת קודם כל, שהיה פעם לפני 800 שנה בערך, אחד מבעלי התוספות קראו לו רבנו חיים. והוא כותב שבזמנו הוא אומר, קשה לחיות בארץ ישראל כי אי אפשר לקיים בה את כל המצוות. אז זה דעה שקורה של רבנו חיים בתוספות. הרמב״ם לא הזכיר אותו, השולחן ערוך לא הזכיר אותו, הטור לא הזכיר אותו, הטור אומר לא הזכירו אותו, אז כנראה שההלכה לא ככה. כל הגדולי הפוסקים לא הזכירו את ההלכה הזאת. אבל אפשר להבין את המציאות שהייתה בזמן רבנו חיים בתוספות, שהמציאות שם הייתה, לא היו פה ישיבות, לא היה פה בתי כנסיות, לפני 800 שנה, זה לפני רבי יוסף קארו, לפני האריזל. חיו פה הצלבנים, שהיו רעים מצורעים,
חיו פה עמים שהכל הארץ הייתה שממה, הכל הייתה קדחת, אז הוא אומר, בזמן הזה אי אפשר. כן? אף על פי כן, כותב המערית, זה לא יכול להיות שאף אחד מהפוסקים לא הזכיר את זה, אפילו הראש לא הזכיר את התוספות, הראש בדרך כלל פוסק כמו התוספות. כן? הוא אומר, אפילו הראש, הוא תמיד פוסק, הוא לא הזכיר את הדברים של רבנו חיים. הוא אומר, וזה תימה, למה אי אפשר לקיים, אומר המערית, שהוא חי בארץ ישראל, אפשר לקיים את הכל. אבל, רבנו חיים כתב, בימינו, המציאות היא הפוכה. המציאות היא הפוכה. אני אתן לכם נתונים. היום, בשנת תשע"ט, שנה שעברה, מספר לומדי התורה בארץ ישראל היה 159,442. 159,442, אין דבר כזה בעולם. אין בעולם מספר כזה. אין בעולם מספר כזה. 1,200 כוללים, 85,000 אברכים, יש אלפי לומדים בישיבות קטנות, 36,000 בישיבות קטנות, 37,000 בישיבות גדולות, 72 ישיבות הסדר. כן ירבו. איך אדם יכול לומר שארץ ישראל היא ארץ שאי אפשר לקיים במצוות? יותר מזה, לצערנו, בכל מקום בעולם, בכל מקום, המציאות הרוחנית היא מאוד מורכבת. בארצות הברית, בשנת 67, תשכ"ז, שחרור ירושלים, אחוז ההתבלות היה 15%. מיד אחרי ששת הימים, תוך 10 שנים בערך, קפץ המספר ל-35%. יותר מפי שתיים. יותר מפי שתיים. היום המספר בארצות הברית הוא 58% התבוללות. 58% התבוללות. זה המציאות, זה המספר בארצות הברית. גם, מה? יש שם 6 מיליון יהודים. אבל זה מה שקורה לצערנו. יהודים, יהודים טובים, בני אברהם, יצחק ויעקב. ויש שם 58% התבוללות. שצריך להבין, גם יש כאלה אומרים, אנחנו מסודרים, לנו הבנים שלי לומדים בישיבות, הבנים שלי לומדים בתלמוד תורה, הבנים שלי לומדים במקומות טובים. אז יש מספרים, 20% מהאנשים שלומדים בישיבות, מה שנקרא אורתודוקסים, רבע מהם הופכים לקונסרבטיבים ולרפורמים. רבע. לא שם, שם. בארץ אין דבר כזה. אני מדבר על ארצות הברית, המרכז היהודי הגדול ביותר בעולם, אחרי ארץ ישראל. רבע מהבני תורה, גם הם נופלים לצערנו. זה המציאות, זה נפילה גדולה. ובארץ, המציאות היא אחרת. בארץ צריך לדעת, ארצות הברית זה מה שאמרנו עכשיו, ארצות הברית זה לא המקום הכי גרוע. יש מדינות שיש שם 96% התבוללות, בהונגריה. באמריקה הלטינית, 95% התבוללות. ברוסיה זה 80%. בצרפת, 65%. יש אומרים 58, יש בכלל לא קדק, אבל זה סביב ה-60%. בארץ זה 5%. ממש ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. מי שחס על חיי ילדיו, מי שחס על חיי נכדיו, צריך לדעת, הוא לא יכול להישאר רגע אחד מחוץ לארץ. רגע אחד. אין שום חסינות. אין שום חסינות. אדם לא יכול להגיד, אל תסמור, לא סומכם על הנס. זה יותר מ-50%. איך אדם יכול לשאול שם רגע אחד? אז מה הבן שלך לומד תלמוד תורה? גם אלה שלומדים את תלמוד תורה, רבע מהם נופלים. וכשהוא נופל להיות קונסרבטיבי או רפורמי או לא מזוהה, הוא נכנס לסיכון הרבה יותר גדול. אדם יכול להגיד, אני עכשיו יש לי בית כנסת, יש לי מניין, יש לי סינגור, הכל בסדר. איך אתה יכול לומר דבר כזה? תסתכל קדימה. חכם, עיניו בראשו. אדם חייב להתבונן ולראות. המציאות היא מציאות
לא פשוטה. המציאות שיש היום בחוץ לארץ היא פשוט מציאות נוראה. זה ממש ארץ, אנחנו ממש מרגישים איך שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא שוכן בתוך בני ישראל. השכינה מתבטאת בעובדה הזאת שבארץ ישראל, ברוך השם, אין התבוללות. וגם חלילה אם אדם מתבולל בארץ ישראל, אז מה זה מתבולל? רובה דרובה של המתבוללים מתחתנים עם, עם גויים, אישה שאבא שלו יהודי ואמא שלה גויה. הם עדיין בתוך עם ישראל, הם לומדים עברית, הם יש סיכוי שיתקרבו ליהדות הרבה יותר גדול. בחוץ לארץ מי שמתבולל, עץ אשוח. זה נורא, המצב הזה. לכן, אני אומר לכל אחד מאחינו שיושב עכשיו בחוץ לארץ, תדעו לכם, אתם חייבים, חייבים, חייבים לבוא לארץ ישראל. אמרו לי, יש בעיות פרנסה. פעם שמעתי מישהו, אמרתי לו, למה אתה, מה אתה עושה בחוץ לארץ? מה אתה עושה במקסיקו? זה היה מידוי מקסיקו. אמרו לי, מה זה פרנסה? אמרו, מי המחש פרנסה בארץ ישראל? אבל מה זאת אומרת? כל פעם, אצלנו בבית כנסת, באים אנשים מארץ ישראל, בקשים מדבות. אז המצב הכלכלי בארץ ישראל יותר קשה. אמרתי, לא יודע לך, המצב הכלכלי של ארץ ישראל מול מקסיקו הוא בערך פי שתיים יותר טוב. פי שתיים יותר טוב. כן? וזה פסוקים מפורשים. כן? כך כתוב, יתן השם, יפתח השם לך את הצרו הטוב, את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו, ולברך את כל מעשי ידיך, ולוות הגויים רבים, ואתה לא תלווה. כן? אז שתדעו, יש עיתונים כלכליים שעושים בדיקות, וישראל היא, היציבות הכלכלית של ישראל היא המספר שלוש בעולם. היא לא המדינה הכי עשירה בעולם, היא בין העשירות בעולם, אבל הצמיחה של ישראל היא יותר מארצות הברית. ארצות הברית היא עשירה, כן? יותר מישראל. התלג של ארצות הברית יותר משל ישראל. אבל הצמיחה של ארצות הברית פחות מישראל. זאת אומרת, היום אולי אנחנו פחות מהם, כן? אבל אם אתה מחשב את הצמיחה, בעוד כמה שנים יהיה יותר מהם. וגם כשאנחנו אומרים פחות מהם, הכוונה, ישראל, כולל הערבים, פחות מארצות הברית. כן? אם היית מחשב את הישראלים בפני עצמם, לא בטוח שזה פחות מארצות הברית. בכלל לא בטוח. אבל גם אם זה במרחק קטן, כשהתורה מבטיחה ואומרת לנו שהכלכלה תהיה טובה, הכלכלה טובה באמת, אז נכון שזה לא פשוט, המעבר לארץ ישראל הוא קושי כלשהו בהתחלה, המעבר כתוב ממעט את הממון, זה קשה, אדם עוד לא מכיר את השפה ולא מכיר את העבודה ועוד לא ישתרש פה בארץ, אבל זה שיקול קצר טווח. לעתיד, כשאדם יושב בארץ ישראל, הוא מתברך, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל ארץ אשר אראך, ואשך לגוי גדול ואברכך. מי שמסתכל פה על הקו הכחול, זה ארץ ישראל. תראו איך התחלנו נמוך ביחס למדינות אירופה, ואיך טיפסנו ועלינו, ואנחנו עולים עכשיו יותר מהם. אלה מדינות אירופה, בריטניה, גרמניה וצרפת, התחילו גבוה, התחלנו נמוך, שאנחנו משיגים אותם. הצמיחה של עם ישראל, כמו שכתוב, כמו שאמרה זרע של האמן, כשהם עולים, אף אחד לא יכול לעצור אותם. אז אם נלך לפי חוכמת זרע, מה שאתם רואים פה זה רק ההתחלה. רק ההתחלה. עוד מעט, מזלם, הלא יעלה. אז אני אומר את זה לכל יהודי שחי עכשיו בארצות הברית, או חי בצרפת, או חי באנגליה, יש לו ספק, האם לעלות או לא לעלות, הוא צריך לדעת. יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו רואים אותה בעיניים. זה לא מדד שאני כתבתי אותו, זה מדד שכתב אותו בלומברג, שזה נחשב איזושהי סמכות בענייני כלכלה עולמית. שהם גם אומרים שהכלכלה של ישראל היא רק במגמת עלייה.
מכל נתוני המדינות ה-OECD, ישראל הגיעה לממדים הכי טובים, לא הכי גבוהים, הם בין הגבוהים, אבל השיפור שעם ישראל חווה כל הזמן, אין כמור, אין כמור, פשוט אין כמור. לכן אם אדם יתלבט אם לעלות או לא לעלות, יראה מה כתוב בתורה, ויבין שזה פשוט חובה עלינו. צריך לזכור, מצוות עלייה לארץ ישראל כל כך חשובה, אומר הריב"ש, שאלו אותו, האם מותר לאדם לעלות לארץ ישראל, כשיש לו, יש לו אונייה שנוסעת ביום, שטה ביום שישי, כן? כמובן שהדרך לארץ ישראל לוקחת הרבה יותר מאשר יום אחד, נכון? ואז הוא ייאלץ לשוט גם בשבת, ולחלל שבת, או יחכה ויעלה לאונייה ביום ראשון. אם הוא עולה לאונייה ביום ראשון, הוא יכול להגיע לארץ ישראל לפני שבת, לא ייאלץ לחלל שבת. אם הוא עולה לאונייה ביום שישי, הוא ייאלץ לחלל שבת. מה יעשה? יעלה לאונייה ביום שישי, או יעלה לאונייה ביום ראשון. לא יודע מה אתם הייתם עונים, אבל הריב"ש היה גאון עצום, אתה חכם עצום, התשובות שלו עד היום נלמדות לפני מאות שנים. כן? הוא כותב, לא מתעכבים, סע ביום שישי, אל תחכה אפילו רגע אחד לעכב את העלייה שלך לארץ ישראל. סע ביום שישי, גם אם זה יגרום לך לשוט בשבת וחלל שבת. כך ציוו חכמים, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרובה גוי, רובה גויים, ולא ידור בחוץ אל הארץ, אפילו בעיר שרובה ישראל. למה? שכל אדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה, וכל אדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה, שנאמר פסוק בספר דברים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוקים, ארץ ספר במדבר. וזה גמרא בכתובות, וכך אמרו חכמים, כל המלך בארץ ישראל, 400, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, לכן זה דבר מצווה, ולא מעכבים דבר מצווה, ויפליג גם בערב שבת. אני לא אומר לאנשים, עכשיו תחללו שבת, אבל אם הריב"ש כותב לכם שלא יחכות אפילו ליום אחד, אל תחכו. אל תחכו. יש לכם התלבטות, תראו מה כותבים גדולי הפוסקים. מה כותבים גדולי הפוסקים? הם כותבים דברים חשובים וברורים. אל תחכה. אל תאמר, אני אגמור את העבודה, אני אגמור את הביזנס, אני אעשה כך, אני אעשה אחרת. זה מצוות עשה מן התורה. וזו מצווה שקיימת בכל דור ודור, אומר הרמב"ן, תמיד, בכל יום ובכל עת ובכל שעה. זו מצוות עשה מן התורה. איך אתה יכול לבטל מצוות עשה מן התורה? אתה תבטל תפילין, וזה יותר מתפילין. למה יותר מתפילין? כי תפילין אתה מניח רק ביום. יישוב ארץ ישראל זה בין ביום, בין בלילה. יישוב ארץ ישראל זה בין איש לבין אישה. יישוב ארץ ישראל זה כל הזמן. זה גם בשבת. זה בכל רגע ובכל שעה. איך תבטל יום אחד ממצוות יישוב ארץ ישראל? ומלבד זאת, לא רק המצווה הזאת של עלייה לארץ היא מצווה בכל רגע ורגע, אלא גם לקנות בית בארץ ישראל. אתה בא לארץ, אתה קונה בית בארץ ישראל, הרב היה אומר, נקרא לכם את הלשון שלו, הרב היה מזכיר תמיד את מה שכותב אבן עזרא, מעלה גדולה יש לארץ ישראל, ומי שיש לו בחלק, חשוב הוא כחלק בעולם הבא. יהודי עולה לארץ ישראל, קונה דירה, כאילו יש לו חלק בעולם הבא. ושקולה ישיבתה כנגד כל המצוות שבתורה. יש סיפור בגמרא, מעשה ברבי אליעזר בן שמוע ורבי יוחנן הסנדלר, שהיו לחיים לנציבים של רבי יהודה בן בטרה, ללמוד מן התורה, הגיעו לציידן, כן? זקפו וזכרו את ארץ ישראל, זקפו עיניהם וזלגו דמעותיהם וקראו בגדיהם, וקראו את המקרא הזה, וירשתם אותה, וישבתם בה,
ושמרת לעשות כל החוקים האלה, ואת המשפטים אמרו שכולה ישיבת ארץ ישראל כנגד כל המצוות שבתורה. חזרו ובאו לארץ ישראל. למרות שהם יוצאים לחוץ לארץ ונמצבים ללמוד תורה אצל רבי יהודה בן בטרה, הם מבטרים על הרעיון וחוזרים לארץ ישראל, כי שכולה ישיבת ארץ ישראל כנגד כל המצוות שבתורה. אדם יושב בחוץ לארץ, אומרים לו בוא לארץ ישראל, שכולה ישיבתך פה כנגד כל המצוות שבתורה, גם כנגד לימוד תורה. ולא שחסר לימוד תורה בארץ ישראל. אין מקום בעולם שיש בו לימוד תורה כמו בארץ ישראל. אין דבר כזה. אין, לא קיים. אין, לא קיים. אני זכיתי פעם להיות עם הרב אבא עליו השלום, ונפלתי איתו לאיזה כנס רבנים בעולם, בכל מיני מקומות. יש להם, יש להם. תלמידי חכמים בעולם. אבל בכל מקום שאתה הולך, אתה רואה שתלמידי חכמים, אם הם למדו בארץ ישראל, אז הם באמת מלאי תורה, אבל רובה דרובה של הרבנים שבחוץ לארץ, הם לא ברמת תלמידי חכמים של ארץ ישראל. אז היה אדמו"ר מחב"ד, והיה הרב פיינשטיין, היו כמה גדולי עולם, אבל זה דור שהיה. בימינו, מעוטים תלמידי חכמים ענקיים שיש בחוץ לארץ. מעוטים, ממש נער יספרם. היו פעם, היו גדולי עולם, היו גדולי עולם. אבל מרכז התורה עבר, אחרי שהוא נחרב באירופה, ואחרי שהוא איננו בכל מדינות ערב, היו מרכזי תורה בארצות הברית. זהו. אבל ועבדתם בגויים, ואכלה אתכם ארץ אויביכם. והתערבו בגויים, ולמדו במעשיהם. זה לא רק משפיע על אלה שהתבוללו, והתחתנו עם גויות, ושכחו מה זה להיות יהודים. זה משפיע גם אלה שלומדים בתוך הישיבות. כי אין שם אוויר המחכים. הגמרא אומרת, גזרו טומאה על אדמת הגויים, אדמת חוץ לארץ. אז זה משפיע. אז זה משפיע, אדם לומד תורה, זה לא אותו דבר. הוא מתפלל, זה לא אותו דבר. לא אותו דבר. זה המציאות, כן? זה מציאות מאוד לא פשוטה. אנחנו מזכירים את כל הדברים האלה כדי שנבין. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. אי אפשר להתייחס לכל הקורונה כאילו זו תקלה שקרתה באיזה מעבדה בסין. אי אפשר להתייחס לכל המהומות שקורים עכשיו בחוץ לארץ כדי לבוא לומר, יש פה איזה מישהו שמסית אתם, את האנשים. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. הקדוש ברוך הוא דופק, דפק דפיקה אחת, לא התעוררנו, עוד דפיקה, הוא דופק, אומר לנו, הגיע זמן הגאולה. מה אתם עושים שם? בניי אהוביי, אני לא יכול בלעדיכם, תבואו, הוא קורא לנו, הוא מעורר אותנו, הוא מעורר אותנו, הוא אומר לנו, תראו, מה אתם צריכים שישרפו לכם בתי כנסת? שיקו יהודים ברחובות? למה אתם מחכים? למה אתם מחכים? למה אדם מחכות? למה אדם צריך חלילה לחכות שיהיה מצב גרוע? אתה רואה, אתה רואה בעיניים, אתה רואה בחוש. איך השם שומר כאן בארץ ישראל ואיך הוא... אין את השמירה הזאת בכל מקום אחר בעולם. אתה רואה את זה בחוש. אז תחוס על חייך, חוס, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. אנחנו מכירים מה שקרה בשיר השירים. בשיר השירים, כשהרעיה בסוף קמה, ומתעוררת, ורוצה כבר לפתוח לדודה, דודי חמק עבר. עברה השעה. עברה השעה וכבר אי אפשר. כבר אי אפשר. הולכת לחפש את בשווקים וברחובות, איקוני, פצעוני, נשאו את רדידי מעליי. אנחנו לא צריכים להגיע למצב הזה. אסור להגיע למצב הזה. אסור להגיע למצב הזה
עוברת השעה. יש שעה שהקדוש ברוך הוא דופק על פתחנו ואומר לנו, קומו, התעוררו, התנערי, התעוררי, התנערי מאפר, קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. תקומו, תתעוררו, תעלו. כבוד השם עלייך נגלה. צריך לומר את המילים האלה לכל יהודי שיושב עכשיו בכל מקום בעולם. גם אם יש לך וגם אם כתוב לך, תפתח את העיניים ותראה קדימה מה הולך לקרות. אתה לא יכול להתעלם. אתה לא יכול להגיד, פעם הרבי מסתמר אמר, אסור לעלות לארץ ישראל. גם תלמידיו לא שמעו בקולו. גם תלמידיו עלו לארץ ישראל. ובאו לפה. ושמעתי פעם מהרב שאומר, כל מה שכתב הרבי מסתמר, אנחנו, אי אפשר להתייחס לזה. למה? כי יש לנו שולחן ערוך. ויש לנו רמב״ם. ויש לנו טור. ואף אחד מהפוסקים לא פסק כמו שהוא פסק. אדם יכול לבטל מצוות עשה מן התורה של כל רגע ורגע, בגלל איזה פוסק שאמר משהו שאין לו שום מקור, שום מקור הלכתי, שהשולחן ערוך לא פסק ככה, שהרמב״ם לא פסק ככה, שהרית ואף אחד לא פסק ככה. אתה יכול בגלל דעה כזאת לבטל? והוא אומר, הדבר הזה פשוט בלתי אפשרי, אי אפשר על סמך איזה דעה של מישהו להסתמך עליו, ולומר, אנחנו לא נקיים מצוות עשה מן התורה. אין דבר כזה. אדם לא יכול להסתמך על דעת יחיד, כדי לבטל, מישהו יגיד לך, דעת יחיד, כל הפוסקים יגידו לך, אני ארך תפילין, איזה אחד יגיד, לא צריך. אתה תסתמך עליו ותבטל מצוות עשה מן התורה? כל הפוסקים יגידו לך לשמור שבת, אחד יגיד לך, לא צריך. אתה תסתמך עליו ולא תשמור שבת? ספק הדאורייתא לחומרא. יש לך ספק במצוות עשה מן התורה, אתה תשמע לדעה אחת, במיוחד שאתה רואה שכל המציאות שהוא דיבר עליה, היא לא מתקיימת. הוא דיבר על מציאות שהמציאות היא אחרת לגמרי. אני אומר את הדברים האלה, אני אומר את זה באהבה גדולה. זה גם אנחנו, אלה יושבים כאן בארץ ישראל צריכים לזכור. זה גם חובה מוטלת עלינו. מוטלת עלינו גם לעורר את האחים שלנו. בסוף אנחנו כולנו, ישראל הערבים זה בזה. ואם הם יושבים בחוץ לארץ, זה גם האחריות שלנו. והם עכשיו סובלים, אז אנחנו צריכים לעזור להם. מה פירוש לעזור להם? לעודד אותם, לדבר איתם, להתקשר אליהם. כתוב שמי שמפייס את חברו, יותר ממי שתונו צדקה. אז כשאנחנו היינו במצוקה, הם עזרו לנו. הם עזרו לנו מאוד. בכל שלב, בכל מצב. אני זוכר, כשהיינו במלחמת לבנון השנייה, הגיעו רבנים מארצות הברית לחזק אותנו. לא השאירו אותנו לבד. באו, עזרו, גם בכסף, גם בכלכלה, גם בלבקר. אני זוכר כשהיה במבצע ברצועת עזה, באו עשרות רבנים מארצות הברית לחזק את ישיבת סדרות, את אלה שהיו בסדרות, באמצע המלחמה. הם באו לחזק, לעזור ולחזק. עכשיו, תפקידנו לעזור ולחזק אותם. חובה עלינו לחזק אותם. ולומר להם, תבואו לפה, אנחנו נעזור לכם. נעזור לכם, למצוא עבודה, למצוא דירה, למצוא חינוך לילדים, נעזור לכם. זה חובה גם עלינו, זה לא דבר שמותר רק עליהם. ישראל ערבים זה בזה. ובאמת, כתוב בפוסקים, מביא את זה לפתחי תשובה, ואומר, מה הכלל לשאלה אם לעלות או לא לעלות לארץ ישראל, מחמת שיש אנשים שיש סכנה. איך בודקים דבר כזה, כן? אז אומר המביט, פעם נשאל בעל מעיל צדקה, היה אחד מהפוסקים, על שלושה חברים שרצו לנסוע לארץ ישראל, הם ונשיהם ובניהם הקטנים, בני שנתיים ושלוש, והבדין שבעירם רוצה לעכב על ידם שלא ייסוע, מחשה סכנה, שמה לא יוכלו לסבול, טלטול הדרך, ונינוע ספינות, ושינוי האוויר, ושאלו האנשים ההמה, אם ימנעו מנסיעה זו או לא. יש בית דין שאומר שאסור,
כן? והם רוצים לעלות לארץ ישראל. האם לסמוך על הבית דין או לא? אומר המיל צדקה מביא את הפתחי תשובה, הכלל בזה, כל שהסוחרים לא נמנעים מלנסוע, לא נקרא סכנה. זאת אומרת, אם אתה רואה, איך אתה קובע אם סכנה או לא סכנה, אתה רואה, סוחרים מגיעים, תיירים מגיעים, אם סוחרים מגיעים ותיירים מגיעים, כן? זה לא נקרא סכנה. זה הכלל, כותב אותו הפתחי תשובה, וזה הכלל שעל פיו נפסקה להלכה. אז כמה תיירים מגיעים לירושלים בשנה, אתם יודעים? ב-2018, לפני שנתיים, כמעט 5 מיליון תיירים. אז לפי הפתחי תשובה והמיל צדקה, הנה התשובה הברורה. אם תיירים מגיעים לארץ ישראל, אם סוחרים באים לפה לעשות ביזנס ומסחר, זה לא נקרא סכנה. הנה, אנשים באים. לא רק שלא נקרא סכנה, סיפר איזה חבר, שבמלחמת לבנון השנייה, אתם זוכרים, החיזבאללה ירה טילים, הגיעו לחיפה, הגיעו לצפת, הגיעו לכל הגליל. וכמו שקורה תמיד בדרך כלל, כאשר יש מלחמה, הבורסה נופלת. כי איך תדע מה יקרה? והבורסה בישראל נפלה. יום ימיים אחרי תחילת המלחמה, נפלה הבורסה. ביום השלישי והרביעי הבורסה עלתה, ולא רק עלתה, קפצה. אז אחד כותב איזה, אדם רויטר, יש לו ספר, נקרא ישראל סיפור הצלחה. הוא אומר, התקשרתי לחברים שלי, לשאול מה קרה, איך זה קורה? זה הפוך מכל מה שקורה בעולם. וכל מה שקורה, בכל מקום בעולם שיש מלחמה, הבורסה נופלת, פה הבורסה עולה, איך זה יכול להיות? הוא אומר, התחלתי לדבר עם אנשים שעוסקים במסחר, בחוץ לארץ, אמרו לי, למה אתם קונים מניות בישראל? אמרו לי, תגיד, למי נצח במלחמה, אתם או החיזבאללה? אתם, נכון? אין אפשרות אחרת. אז זה משהו זמני, נכון? אתם תנצחו, הכלכלה שלכם תנצח, הכלכלה שלכם תעלה. אז גם אם יש מלחמה, אתם, ישראל לא יעלה. הוא אומר, אנחנו לא האמנו בכלכלה כמו שהם האמינו בכלכלה שלנו. והצדקו. והיית רק למעלה ולא תהיה למטה. אז זה המציאות שכאשר אתה רואה תיירים מחוץ לארץ, שבוטחים בכלכלה הישראלית, בוטחים בביטחון הישראלי, אין שום תירוץ הלכתי, כך כותב המיל צדקה, אין שום תירוץ הלכתי לאדם לבוא ולומר, אני לא אעלה לארץ ישראל כי משהו פה בעיה, כי הכלכלה בעיה, כי הביטחון בעיה, כי החינוך בעיה. מספר התלמידים מחוץ לארץ, שנמצאים בארץ ישראל, שלומדים פה בתורה, הוא אלפים. אלפי תלמידים מחוץ לארץ לומדים פה תורה. אז אתה מבין שהתורה פה היא טובה, הכלכלה פה היא טובה, כן? הביטחון פה הוא טוב, אז למה אתה לא עולה? למה אתה לא עולה? אין שום הסבר לאדם לא לעלות, במיוחד שזה הלכה שהיא כתובה בתורה, עשרות פעמים, עשרות פעמים. זה לא מצווה שנכתבה פעם אחת בתורה. זה מצווה שנכתבה עשרות פעמים בתורה. אני פעם ספרתי 90 פעם כתוב על ירושת ארץ ישראל. 90 פעם. התורה מזכירה את זה. זה צד אחד. צד שני, שצריך לזכור, יש פסוק אומר, מעט הגשון מפניך. מעט הגשון מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. אומר הפסוק, כמה, מה הקצב של הגירוש של אומות העולם מארץ ישראל? כמה זה? מעט. אומר הפסוק, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. זאת אומרת, לפי כמות הפריון של היהודים, כך יהיה מספר הגרשון מפניך. הדבר הפלא הזה, שהוא, זה ממש מדויק. זאת אומרת, מספר
העולים שיש היום לארץ ישראל בכל שנה, הוא בין 20-30 אלף. מספר הערבים שעוזבים את יהודה ושומרון בכל שנה, הוא בין 20-30 אלף. מספר הערבים שעוזבים את רצועת עזה, אז לפני שנתה 135 אלף, שנה שעברה היה 60 אלף, השנה עוד לא ספרו אותם, אבל המציאות היא שהקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה של מעט, מעט הגרשון מפניך. מה זה מעט, מעט? כל שנה כמה עשרות אלפים. כן? וזה בדיוק מקביל למספר היהודים שמגיעים לארץ. אז אם בשנה הבאה יעלו לארץ 100 אלף יהודים, אז כמספר הזה, ערבים יעזבו את הארץ. וכאשר אדם עולה לארץ, במספרים, אתה רואה בדיוק, זה מדויק, מדע מדויק. מספר היהודים שעולים לארץ, זה מספר מדויק של הגויים שעוזבים את ארץ ישראל. כשהאדם עולה לארץ, הוא עושה שתי מצוות. הוא גם עושה את המצווה של עלייה לארץ ישראל, וגם מסלק מפה את אויבינו ושונאינו. וזה דבר מאוד חשוב. הדבר הזה חשוב, אם אדם רק ידע את המספרים, אז לפני 100 שנה, כאן בארץ היו 80% ערבים ו-20% יהודים. היום, בארץ ישראל, יש 74% יהודים, 21% ערבים, 5% דרוזים, נוצרים וכו', וזה רק הולך ועולה. רק הולך ועולה. זאת אומרת, המצב מתהפך. מה שהיה פעם, רובה דרובה גויים, עכשיו רובה דרובה יהודים. והם הולכים ועוזבים גם בילודה שלהם. הם הולכים ומתמעטים. ובילודה של עם ישראל הולך ועולה. אנחנו בשיעור הזה, כל אחד ששמע את השיעור הזה, קיים את המצווה של תיקון חטא המרגלים. הם סיפרו את קלונה של ארץ ישראל, וכמו שכותב הבנים שמחה, התיקון הוא לספר את שבחה של ארץ ישראל. כשהם מספרים, כשהמרגלים מספרים את קלונה של ארץ ישראל, באים יהושע וכלב ואומרים, טובה הארץ מאוד מאוד. וגם אנחנו צריכים להחזיק בדרכם ולומר, טובה הארץ מאוד מאוד, כי לפעמים יש קליפת המרגלים, שעד היום קיימת ומספרת לאנשים בחוץ לארץ כמה רע בארץ. וכל מי שמספר כמה רע בארץ, הוא חס ושלום ממשיך את אותה קליפה רעה. אסור לעשות את זה. אסור, אם מישהו אומר לך משהו על חסרונותיו לארץ ישראל, תברח ממנו. מספרים על הנציב, הציודה מברלין, היה ראש ישיבה בוולוז'ין, שפעם בא הוא לספר לו אנשים על חסרונות תושביה של ארץ ישראל. הוא גירש אותם. גירש אותם. אמר, אתם מרגלים. הוא אומר, אנחנו מספרים את האמת. הוא אומר, גם מרגלים אמרו שמספרים את האמת. גם המרגלים אמרו שסיפרו אותם. אנחנו צריכים לתקן. לתקן. ולתקן פירושו, לומר בפה מלא, טובה הארץ. עוד פעם, טובה הארץ. טובה הארץ. ואת המילים האלה אנחנו צריכים לומר לכל מי שאנחנו מכירים אותו. בארץ ובחוץ לארץ. אף פעם לא לקבל על עצמנו. אף פעם לא לדבר מילה אחת. לא בגנות הארץ, לא בגנות השווה. הרב היה אומר אפילו לא בגנות מזג האוויר שלה. הכבישים שלה. אתה לא יכול לדבר, הם הכי טובים. לא יכול לדבר, רק לומר את שבחה של ארץ ישראל בי רצון, שמתוך כך נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
Thank you.